טוב, ברוך הבא. טוב, היום בסייעתא דשמיא אנחנו נלמד סוגיה מעניינת, מרתקת, מיוחדת, והיא הלכה למעשה. לא רק אונתני תוקף עם ניגונים ואף על פי שתדעו לכם שיש מינימום חומר של עוד כמה שעות על אונתני תוקף. אני הסתפקתי, התלבטתי אם להמשיך את זה או לא עכשיו. בסוף החלטתי שנמשיך ונלמד סוגיה חדשה. סוגיה מעניינת וחדשה בעזרת השם. היום בעזרת השם אנחנו נלמד את הסוגיה של ברית מילה בראש השנה. ברית מילה בראש השנה, מתי שעת המילה לפי ההלכה? האם ברית מילה צריכים למול אותה בראש השנה קודם תקיעת שופר או אחר תקיעת שופר? האם סוף תפילת מוסף או אחרי קריאת התורה? זה בעצם הנידון שאנחנו נדבר בשיעור הזה לגבי ברית מילה בראש השנה. כמובן שאנחנו נראה את שורש הדברים ברבותינו הגאונים, בראשונים, באחרונים, ראיות מהתלמוד, טעמים יפים, גם מה שכתבו הפוסקים, גם מה שהקדוש ברוך הוא חנן אותנו בסייעתא דשמיא, ונראה מה ההלכה למעשה בנקודה הזו. אבל לפני שאני אדבר על הסוגיה הזו, היות ואנחנו היום בסייעתא דשמיא כבר כל עם ישראל, לא רק בני ספרד אנחנו, גם בני אשכנז התחילו להגיד סליחות, כמו שאמרו אתמול בפיוט שלהם, וגם אני אמרתי, שאלו מה, אני הולך להגיד סליחות בני אשכנז? לא, אני אומר סליחות של בני אשכנז גם, ואחר כך, 4 בבוקר, הולך להגיד איתנו עם הספרדים. למה לא? שאלו את הרב דבילצקי יום אחד, ראה אותו איזה ג'רבאי אחד, בתפילה, לפנות בוקר, במאה הצליחות, בחודש אלול. אז הוא אמר לו, תגיד, אתה כבר אמרת ספטר עננות? אמר לו הרב, אני עוד לא אמרתי. אומר לו הרב דבילצקי, אני כבר אמרתי. אומר, אני קמתי בחצות לילה, אמרתי תיקון חצות, גם את הסליחות של הג'רביים, גם אמרתי. אתם יודעים שהתוניסאים, עד היום אגב, אלה האותנטים, אני היה לי ברית פעם במושב זמרת, אמרו לי, בחודש אלול היה שבת. אמרו, עכשיו יש סליחות. תלם, מה, סליחות בשבת? אמרו, כן, ככה המנהג שלנו. הם אומרים אפילו סליחות ביום שבת קודש. אנחנו לא נוהגים סליחות לומר בשבת, אנחנו גם לא נוהגים להגיד הושענות בשבת קודש. הלוואי וביום חול, שצריכים להגיד את הסליחות, נגיד את זה כמו שצריך. אז למה אני מזכיר את זה? כיוון שעכשיו, כבר מהיום, ברוך השם, יום ראשון, כבר כל עם ישראל, גם בני ספרד, גם בני אשכנז, ודאי שיש התעוררות גדולה יותר. תדעו לך, סליחות אצל בני ספרד מתחילת חודש אלול. תלכו בתי כנסיות שלנו הספרדים, תראו יש אשכנזים, בני אשכנז, מקובלים, תראו בשושנים לדוד, בית אהרון, כל מיני בתי כנסת שאני ראיתי שהולכים שם מקובלים רשומים ובאים לומר את הסליחות. למה? כיוון שזה זמן גדול להגיד אותו מראש מתחילת החודש, גם הם אומרים אותו, אבל מגיע הזמן שלהם, כמו היום, כבר מתחילים להגיד. למה הם אומרים את הסליחות ממוצאי שבת? ואני לא סתם מזכיר את זה. אז נכון שיש להם פיוט שאמרו תמול בלילה, וגם אנוכי הקטן אמרתי אותו. במוצאי מנוחה כדמנוחה תחילה. אז הפיית אומר שבמוצאי מנוחה התחלנו להקדים לחזור בתשובה. אבל יש בו טעם גדול שהוא טעם נפקמינה לא רק לבני אשכנז, גם לבני ספרד, וזאת הסיבה שבה אני פותח ואומר היום את הדברים האלה, קודם כל דבר בעיתו מתוב, וגם יש בו תועלת לכולנו שנבין מה העניין של אמירת הסליחות שמתחילים לומר אותם במוצאי שבת בני אשכנז. אז כותב תלמידו של בעל תרומת הדשן רבי ישראל איסרנין, עליו השלום. מי היה תלמידו המובהק? הוא היה בעל הלקט יושר. בעל הלקט יושר זה רבי יוסף בן משה. היה חכם גדול, ענק, אנחנו מדברים לתקופה שלפני כ-570-580 שנה, כמעט לפני 600 שנה הוא היה, והוא כותב לנו מסורות, מנהגים, הלכות, דרושים, רעיונות לדרשות, באמת דברים, זה ספר ביוגרפיה, מלבד הספר ההלכה והמנהג שהוא מעשיר אותנו בעל הלקט יושר, הוא גם נותן לנו הרבה ידע וחומר מה היה לפני כ-570-580 שנה, בדור דעה, דור של סוף תקופת רבותינו הראשונים. זה קצת נותן לנו, שופך לנו אור על המנהגים שם. דוגמה למשל, הוא אומר
שהרב שלו, רבי ישראל איסרלן, כבר לפני ראש השנה היה מכין את הנרות של יום כיפור. הרי ביום כיפור יש עניין לבוא להדליק נרות בבית הכנסת, נר לעילוי נשמת, כמו שכתוב בהלכה בסימן תברשיות. אז הוא אומר, הרב רבי ישראל איסרלן בא לתרומת הדשן, שמי שלומד בית יוסף יודע כמה מרן הבית יוסף מביא את התרומת הדשן על ימין ועל שמאל. ואגב, גם בסוגיה שעכשיו אנחנו הולכים ללמוד לגבי מילה בראש השנה, פותח את השיעור שלנו היום, זה התרומת הדשן. ככה הבית יוסף פתח אותו בסוגיה בסימן תו קוף פדל לצעיף דלת. על כל פנים, הוא מביא שמה, תראה מה, איפה הוא חשב ערב ראש השנה, כבר הוא חשב על הנרות של יום הכיפורים. זאת אומרת, הראש של הגדולים האלה, איפה המחשבה שלהם הייתה? ביום כיפור. אז שם הוא מביא טעם יפה מאוד בעל הלקט יושר. והוא אומר כך, הוא אומר שלמה נוהגים לומר את הצליחות האלה ביום ראשון, זאת אומרת מוצאי שבת, שזה כבר נקרא יום ראשון. הוא אומר כך, וזה לשונו, לעולם עומדים ביום ראשון משום שהוא סמוך לשבת. ונהג כל אדם ללמוד בשבת. וכן הווה בימיו משום דאין לאדם עסקים. וגם יש לאדם פנאי ללמוד. משל שהטור כתב בסימן רש צדי באור החיים בלחוק. משל, כשעם ישראל באו לארץ ישראל, אז התורה רוצה לחגור סק. למה? כיוון שכשעם ישראל היו במדבר, הם היו פנויים ממלאכה ולומדים תורה, אבל עכשיו כל אחד הולך לארץ ישראל לקרמו ותענתו וכל זה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, משל לשתי החיות, אחת לוקחה לאיש ואין לה בית זוגה. הקדוש ברוך הוא אמר לה, יש לי בת זוג, כנסת ישראל, השבת היא בת זוגך. זאת אומרת, כותב הלקט יושר, שלמה נוהגים לומר את הסליחות ביום ראשון, כלומר מוצאי שבת, מה הסיבה? הוא אומר, כיוון שבשבת קודש אדם למד תורה, שהרי הוא היה פנוי ממלאכה. כיוון שאדם לא עובד בשבת, אז הוא פנוי ממלאכה. אז מה יעשה? יישן ויוכל וישתה? יישב ויעסוק בתורה? אומר הרב, אז ממילא, כיוון שאדם למד תורה בשבת, לכן טוב להתחיל ביום ראשון, וזה הלשון, וזה המוסר השכל. כי העם שמחים מחמת מצוות התורה שהם לומדים בשבת. מחמת מצוות התורה, שאתה למדת תורה ביום שבת קודש, אז זה משפיע עליך הערה ליום ראשון. אתה ביום ראשון, יש לך שמחה רוחנית מיוחדת, בגלל התורה שאתה למדת ביום שבת קודש, וגם מחמת עונג שבת. ואמרו חכמים בגמרא במסכת שבת דף למד עמוד ב' ובפסחים קוף י"ז עמוד א', וברמז בברכות למד א' עמוד א', אין השכינה שורה לא מתוך עצבות, לא מתוך עצלות, לא מתוך שחוק, לא מתוך קלות רשע, אלא מתוך שמחה של מצווה. אומר הרב, לכן טוב להתחיל להתפלל מתוך שמחה של מצווה. שמתם לב מה הוא אומר פה? הוא אומר, דבר ראשון, יום ראשון זה סמוך לשבת, וכיוון שבשבת היית פנוי מלעסוק במלאכה, ישבת ודאי בהנחה שישבת ועסקת בתורה, והרי התורה יש לה סגולה שהיא משמחת את האדם. פיקודי השמש הרי משמחי לב, ובפרט לימוד תורה של שבת קודש. ואני מוסיף את דברי הספרי בפרשת בעלותך, וביום שמחתכם, זה השבת, שהשבת עצמה היא מביאה לאדם שמחה. הוא אומר, ואני מוסיף עוד את דברי הגמרא בשבת פי ו' עמוד ב', שבוודאי כולי על ממוד הוא שתורה ניתנה בשבת. אז אם התורה ניתנה בשבת, והשבת היא מביאה שמחה לאדם, ולימוד תורה, כל שכן לימוד תורה בשבת מביא שמחה לאדם, על כוכך שאדם למד תורה ביום שבת, מה הוא עכשיו נהיה? שמח! נמצא, ותוסיף לזה שאדם אכל ושתה והתענג בשבת, אז ודאי הוא שמח. ושכינה שורה מתוך שמחה של מצווה, בצירוף כל הטעמים האלה, כותב הלקט יושר, נהגו להתחיל את הסליחות במוצאי שבת. לפי זה, קודם כל, לפי החידוש שלו, אני כתבתי בתשובה, שלהוכיח מפה שיתכן לומר שבמוצאי שבת קודש, אדרבה, יש עניין שאנחנו נקדים את אמירת הסליחות. אם כל לילה אתה מתחיל להגיד את הסליחות בשעה 4, אז במוצאי שבת תקדים אפילו ברבע שעה, אפילו במשהו. למה? קודם כל צריך לדעת שרוב המניינים של אמירת הסליחות, שקוראים לזה אשמורת הבוקר, זה לא נכון. למה? כי רוב הסליחות שהם אומרים אותם, זה אחרי עמוד השחר. על כל פנים, אחרי עמוד השחר הראשון, גם אם לא אחרי עמוד השחר השני. אז נכון, המטה אפרים כותב שאם אדם התחיל להגיד את הסליחות לפני עמוד השחר, אז זה נחשב לו
שהוא אמר את זה בזמן השמורת, אבל כל מה שהעולם מדקדקים, וזה הערה שאני שנים אומר אותה, עדיף לומר סליחות בחצות לילה, מאשר להגיד את הסליחות במניין שמתחילים אותו בעמוד השחר או אחרי עמוד השחר. באמת עדיף נכון ויותר המעלה הגדולה ביותר לדגיד סליחות באשמורת הבוקר, אבל מה זה אשמורת? שלוש, שלוש וחצי, אני פעם סיפר לי הישיש רבי דוד צבי שיבדל חיים, איך היה השכונה פה נראית בשעת הסליחות. אומר כבר בשתיים, שלוש לפנות בוקר, מראתי מי סיפרה לי לפני כ-60 שנה מה היה בנחלאות, והיה שם זקי, זקן אחד, קראו לו זקי, והיה תוקע בשופר בשעה 2-3 לפנות בוקר, עובר ברחובות קריה, היה כמו יום. אז זה לא לפני הרבה שנים, זה ההורים שלנו, זה אתם כולכם, כולכם זוכרים את זה כבר כל לפני 60 שנה. אז זאת אומרת, רואים פה שהעניין של אמירת הסליחות באשמורת הבוקר זה דווקא כשאתה אומר אותו לפני עמוד השחר. אבל אם אתה אומר אותו אחרי עמוד השחר, מעלה יותר לומר את זה אחרי, בשעת חצות לילה, מאשר להגיד את זה בבוקר אחרי, אחרי, אחרי הנץ, אחרי הנץ, או אפילו אחרי עמוד השחר. על כל פנים, אני דיברתי על זה בשיעור אחר, וגם כתבתי בזה תשובה, לא ניכנס לזה. מה שאני רק הבאתי את הנקודה הזו, שמלכת יושר רואים שאמירת סליחות במוצאי שבת, יש לה מעלה גדולה מאוד, כמו שאמרנו. למה? כי אתה שמח אחרי השבת קודש. לפי זה גם ביום ראשון כשאתה אומר סליחות, כמה שתקדים יותר להערה של השבת שסמוך להערת שבת, אז יהיה לך הערה יותר גדולה. אני חושב לדמות את זה למסכת סופרים, שבמסכת סופרים בפרק כ' כתוב גם כן שמתי מברכים ברכת הלבנה במוצאי שבת. למה? כשאתה מבוסם ואתה עם בגדים נעים, אז על אותו משקל כך. עכשיו, יפה הטעם של לקט יושר, נכון? אבל השאלה שצועקת מאליה ולא ראיתי אף אחד ששאל אותה, ריבון העולמים, כשאתה הולך להגיד סליחות, אתה הולך להגיד סליחות מתוך שמחה? אתה צריך להגיד סליחות על מה? על החטאים, על הפשעים. לשון רבנו יונה בשערי תשובה בשער ב', בשער א', פרק אות י' ב', בעיקר השלישי, הוא כותב שם בעריכות, אין זמן לקרוא את כל הלשון שלו עכשיו, כותב שם שערי תשובה, רבנו יונה אומר, שהעניין של אמירת של התשובה, חלק מעיקרי התשובה זה יגון ומרירות. זאת אומרת, אדם צריך להיות מר, מה יתעונן גבר על חטאיו. זאת אומרת, אנחנו צריכים לומר את הסליחות מתוך תשובה, מתוך בכי, מתוך צעקה, מתוך ענקה, מהריצו ברגעון חכמי תימן, שהיה בדור האחרון, תראו בסידור כנסת הגדולה שלו, בחלק ג' בהקדמה במבוא, איך הוא העריך לבסס את העניין של אמירת הסליחות ואמירת התפילות בימים הנוראים דווקא בבכי ובדמע. לא כמו הפוסקים שאמרו שלא בוכים בראש השנה, אלא עד רבה, כל התפילות וכל הפיוטים וכל העת שערי רצון להיפתח, הם, יש להם גרסה את שערי רחמים להיפתח, לא משנה. אומרים את זה בבכי ובהנקה. למה? כי זה צורת אמירת התפילה וזה צורת אמירת הוידוי. מה לקט יושר כותב? למה אומרים סליחות ביום ראשון? מתחילים להגיד אותו, כיוון שבמוצאי שבת אנחנו אחרי השבת קודש, ואנחנו אנחנו אפופים את הקדושה של השבת ולימוד תורה שלמדנו בשבת, ממילא אנחנו שמחים בשמחה של מצווה. כשאתה שמח שמחה של מצווה, אז תבוא להגיד את הסליחות. הוא לא אמר מצד מצווה גוררת מצווה, הוא אמר ככה צריך לבוא לאמירת הסליחות. כותב לקט יושר בשם תרומת הדשן, שצריך לבוא להגיד את הסליחות מתוך שמחה של מצווה. ריבון העולמים, ככה באים להגיד סליחות מתוך שמחה? סליחות איך באים להגיד? מתוך בכי. מה הפשט, מה הביאור בזה? יש לי בזה כמה מהלכים, אגיד לכם עכשיו שניים קצרים. האחד, הגמרא אומרת ביומה בדף פי וב, סתירה ברש לקיש. רש לקיש מקום אחד למד מהפסוק, שתשובה שאדם שב, היא הופכת לו את העוונות שלו לזכויות, את הזדונות שלו לזכויות. מקום אחד רש לקיש אמר שהעוונות שאדם עשה הופך לו את זה לשגגות. שאלה הגמרא, סתירה בדברי רש לקיש? לא סתם. מי מדבר פה? רש לקיש. למה רש לקיש? שהוא היה בעל תשובה, כמובן במציאה דף פי דלת עמוד א'. אומר רש לקיש, ממרה של תשובה, מתרץ את הגמרא לקשיא, כאן בתשובה מאהבה, כאן בתשובה מהירה. הזוהר הקדוש בפרשת בלק בדף קוף צדיחת עמוד א', יש לו בזה שיטה אחרת. לא ניכנס למה שהזוהר הקדוש כותב, שהוא תופס פשט הזוהר שכשאדם שב בתשובה, אז העוונות שלו נהפכות לשגגות.
אז דונות שלו נפחות לשגגות, אבל בתלמוד כתוב שכאשר אדם שב תשובה מהירה, אז הזדונות נהפכות לשגגות. אבל כאשר אדם שב בתשובה מאהבה, מאהבת הבורא ברוך הוא, מה הוא זוכה שהתשובה נהפכת לו? הזדונות נהפכות לו לזכויות. הרי זה מה שבא ביום אחד רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, ראה את אותו אדם בעל עבירה, ואמר לו, אני מקנה בך. אמר לו, מה אתה מקנה בי? אמר לו, אני מקנה בך שיש לך כל כך הרבה עבירות, כאשר אתה תשוב בתשובה מאהבה, אז כל הזדונות שלך יפו לזכויות, ואז הזכויות שלך יהיו גדולות יותר משלי. אז אני מקנה בך. זאת אומרת, אפשר לפי זה להסביר כך. אומר הלקט יושר יסוד גדול. כאשר אני בא לשוב בתשובה, אז אני צריך לשוב בתשובה מתוך אהבת השם. וכאשר אני אפוף את הקדושה של השבת, ולימוד תורה של השבת, וככה אני ניגש לאמירת הסליחות, אז אני שב בתשובה מאהבה, ואז הזדונות יהפכו לי לזכויות. ככה אני חושב מהלך אחד להסביר. מהלך שני, ויש לי עוד, אבל אני מסיים במהלך הזה, ואז נצא בעזרת שם לסוגיה שאנחנו מדברים עליה היום בלי נדר. כאשר אנחנו יודעים שבכוחות נפש האדם, כשאדם הוא עצוב, הוא נקרא סגור. אין עם מי לדבר. בבחינת, אין מרצין לאדם בשעת כעסו. אם אין מרצין לאדם בשעת כעסו, ודאי שאדם לא יכול לרצות את עצמו. קדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים עליו, מתרצה ומתפייס בתחנונים. הקדוש ברוך הוא מתרצה ומתפייס בתחנונים, אבל כאשר אדם הוא בצער ובעצבות, הוא נקרא סגור. כאשר אדם הוא שמח, אז הוא פתוח. יש לזה ראיה גם מהתלמוד. רש"י כותב בביצת אף תזיין עמוד א', שכאשר אדם בשבת יש לו נשמה יתרה, המעיים שלו מתרחבות מתוך שמחה. אותו דבר גם פה. כאשר אני רוצה לשוב בתשובה, אם אני עצוב, ואני סגור, כמו שכותב המערך בשערי קדושה, כמו שכותב הרשש גם כן, שהעצבות אין כל חטאת, כמו שאומר הבעל שם טוב, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה את היצר הרע, לא רוצה את העבירה של הבן אדם, הוא רוצה את העצבות שאחרי העבירה, כי העצבות יכולה להפיל אותו יסוד העפר, מפילה אותו לכל החטאים ולכל העבירות. לכן תראו דבר נפלא, אומר הלקט יושר, תבוא ותתחיל להגיד סליחות במוצאי שבת. למה? כי כשאתה סמוך לשבת קודש, אתה שמח בשמחה של מצווה. ואם אתה שמח, אז הלב שלך פתוח. כשהלב פתוח, אתה יכול לשוב בתשובה, ואתה יכול לחשוב ולעשות וידוי אמיתי על העוונות שלך. ככה אני חושב, אמרתי את זה בקצרה, את שני הבורים האלה, להסביר בלקט יושר, סיפרנו עליו מקודם. התלמיד של רבי ישראל איסרלן, תלמיד של התרומת הדשן, דיברנו עליו מקודם. ויש לי בזה עוד פירושים. ועוד דורים, דוגמה למשל, כבר דיברנו, אגיד לכם עוד דבר אחד יפה, דוד המלך, הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, בדף דלת עמוד ב' למטה, עמוד א', לא היה דוד ראוי לאותו מעשה עם בת שבע, אלא למה הקדוש ברוך הוא עשה שיהיה לו את החטא הזה? בשביל להורות תשובה. עם ישראל שחטו בעגל, גזרת מלך היא כלשון רשי בעבודה זרה, דלת עמוד ב', להורות תשובה לרבים. דוד המלך שחטא, להורות תשובה ליחיד. עכשיו, דוד המלך, הזמן שלו מתי הוא? זמזימנה דוד המלך במוצאי שבת קודש. כיוון הועיל בסעודה רביעית, זמן של מוצאי שבת הוא מיוחס כלפי דוד המלך עליו השלום, ממילא אנחנו אומרים שתחילת התשובה, בני אשכנז מתחילים לומר אותו מתי? במוצאי שבת. כי מוצאי שבת זה זמן של תשובה של יחיד. ועוד דבר מתוק אמרתי בסייעת הדשמיה, אדם הראשון, כתוב בפרקי דרב לעזר, יש בפרק י' ת' ובפרק כף קצת יותר, כתוב שמתי אדם הראשון הרי העיר לו האור? עד מוצאי שבת. במוצאי שבת מה הוא עשה באחד בשבת? הלך וישב בימי גיחון 130 שנה. יש כמה גרסאות בחזל. אם זה 8 ימים, אם זה 130 שנה, עירובין י' ת', עבודה זרה דף ת', יש כמה וכמה גרסאות בדברי חז"ל, פרקי דרב אליעזר, פרק כ', מה בדיוק היה? שיטת הזוהר הקדוש, בראשית דף נון ה', הרבה מקומות יש, כמה גרסאות, כמה שנים היה דוד המלך, אבל כמו שכתוב בגמרא, בעירובין דף י' ת' עמוד ב', 130 שנה, וכך רבנו ארי תופס בכמה וכמה מקומות, בשאר פסוקים, בהרבה מקומות. על כל פנים, אותו דבר גם פה. כיוון שהאדם הראשון, הוא עשה תשובה מתי? בערב שבת ואמר מזמור שיר ליום השבת. אז הוא עשה תשובה. אבל מתי הוא התחיל להגיד את הסליחות? מתי הוא התחיל לקבל על עצמו תעניות וסיגופים? במוצאי שבת. כי במוצאי שבת מה הוא עשה? הלך וישב במי גיחון. אם אדם הראשון הלך לומר סליחות,
בחינה של סליחות, הלך והתענה וקיבל על עצמו סיגופים וישב בתענית ובמי גיחון ועל שאלה זרזרים של תהנים עליו, מתי זה היה? במוצאי שבת. זה מפורש פרקי דרב אלעזר פרק כף. על כוחך שתחילת אמירת הסליחות זה באחד בשבת. לפי סתם זה מתוק. אני לא יודע איך עד היום לא ראיתי שום מפרש, ובדקתי, אני לא אומר לכם, עשרות מחזורים של בני אשכנז שיש לפני כן מבוא שמדבר על אמירת הסליחות, לחפש, לפשפש, אולי יגידו את הטעמים האלה, לא ראיתי. יפה להמתיק את זה עם מה שהגמרא אומרת במסכת סוטה בדף ג' עמוד א', אין אדם חוטא אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. אין אדם חוטא אלא אם כן נכנס בו רוח שטות, כלומר אדם שהוא חוטא, אז הוא שוטה, מה צריך להתפלל עליו? שיהיה בריא, כלומר שיהיה לו רפואה שלמה. אומרת הגמרא בשבת קופיות עמוד ב', שמוצאי שבת זה זמן של רפואה. חמין במוצאי שבת מלוגמה, פת חמה במוצאי שבת מלוגמה. אומרת הגמרא ביום הפבב גדולה תשובה שמביאה רפואה, ושב ורפא לו. אז ממילא מוצאי שבת, שזה עיתוי של דוד המלך, שהוא פתח בתשובה, זה גם זמן של רפואה. ואידך זיל גמור, עיין בכתבים, כשיצאו בעזרת השם, יש שם תשובה ארוכה ויפה מאוד בנושא הזה, האם אמירת הסליחות, האם יש עניין לבני ספרד, בלילה, במוצאי שבת, להקדים את אמירת הסליחות לחצות הלילה או לא? ואני כתבתי שעל פי הנגלה, לפי כל הטעמים האלה, יצא באמת שנכון כמה שיותר להקדים את זה לחצות הלילה. נכון שעל פי רבנו הארי ולפי המקובלים אני אגיד שדווקא אשמורת, אבל אשמורת זאת אומרת קודם עמוד השחר, כמו שאומרים בבית הכנסת, כמו שאומרים בבית הכנסת בית הארון, לך שמה תראה, כמו שהולכים במקומות כאלה, שעה קודם עמוד השחר. היום עמוד השחר הראשון, אני יודע, הראשון זה ב-39, 40, השני ב-5, הראשון זה 90 דקות. אז אם אומרים את, תראה, אני יודע ליד הבית שלי יש סליחות, 4:40 מתחילים להגיד אשרי יושבי ביתך. אשרי יושבי ביתך 4:40, זה כבר מה הם הספיקו להגיד עד 5? אפילו לפי עמוד השחר השני, מה הספיק להגיד? איך אנחנו עושים אנשי אמונה ועדו באים בכוח מעשיהם. עכשיו אתה מבין למה? אמר לי פרסי מיזד, אמר לי זקן לא מזמן, אומר היינו קמים מוקדם, אומר שעתיים היינו אומרים סליחות. בטח. מה טוב. אז זה רבותיי, עד כאן ההקדמה. לא לא לא, אני הוספתי עוד טעמים חדשים, ויש לי עוד ואני לא אלה אותך בזה, אבל ברוך השם זה טעמים שאני אמרתי שהשם נתן בליבי. אבל הלקט יושר הוא מוסר השכל, אומר לך תשמע שכשאתה בא לחזור בתשובה, תחזור בתשובה מתוך שמחה. יש ליסוד הזה ראיה מדברי הרמב״ם, כי הרמב״ם לא נקט יגון במרירות, יש לזה יסוד מתרגום יונתן בן עוזיאל, אבל זה נשאיר בלי נדר. על כל פנים, זה ההקדמה שבה רציתי לפתוח, שהתארכה יותר מהמשוער, בעניין הזה של אמירת הסליחות במוצאי שבת. עכשיו, לגופו של עניין, אנחנו היום אמרנו, נדבר בעזרת השם, על ברית מילה בראש השנה. אז יש כך, יש ברית מילה בכללות של כל חודש אלול, יש ברית מילה בראש השנה, יש ברית מילה ביום הכיפורים. ברית מילה בחודש אלול, כותב בספר זכר דוד, של הגאון רבי דוד ממודנה, מאמר שלישי, פרק נ"ט, תראו מה הוא כותב. כמו שיש עניין להדר להיות מוהל או סנדק, או סתם לזכות להשתתף בכלל בברית מילה, בימי השובבים הקדושים, כך ראוי להדר להיות מוהל או סנדק או להשתתף בברית מילה בחודש אלול. ולמה? כי כתבו המקובלים שהסוד של אדם שלא עליכם חטא בפגם הידוע, הוא צריך להתענות 40 יום. 40 יום האלה למה? כתבו המקובלים, כנגד 40 יום קודם יצירת הולד. ואיך הולד הרי נוצר?
מאותו הדבר. ממלאה כותב הרעב, כיוון שמהזרע הקודש, הטיפה של הוולד, והרי הוא חטא בבחינה הזו של היצירה, אז כנגד אותו דבר שממנו נוצר הוולד, 40 יום קודם יצירת הוולד, אומר כנגד זה אדם צריך להתענות 40 יום. מתי 40 יום האלה? מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. ממלא כותב הרב זכר דוד, כך הוא כותב, לכן בימים האלה בחודש אלול נכון להיות זריז וזהיר בה, ובפרט לפי מה שכתבו שתיקון שזל, יש להתענות 40 יום מראש, אלול, מראש חודש אלול עד יום הכיפורים, שהם כנגד יום 40 יום של יצירת הוולד, שעל ידי הוצאת זרעו לבטלה בטל הווייתו, ממלא יש עניין, זה נקודה אחת בעניין של ברית מילה בחודש אלול. שתיים, לגבי ברית מילה בראש השנה. אז מה הסדר הוא בברית מילה? דבר ראשון, ליל הברית. ברוך השם, זכינו לעשות פה 6 שיעורים על העניין הזה של ברית, של ליל הברית. עשינו סדרה שלמה בחורף, אתם זוכרים. אז תראו מה כותב הזכר דוד ממודינה במאמר שלישי פרק סמך א', בסוף. אם הראה מילה בראש השנה, יחזיק אומץ לסוף הבית הלומדים שילמדו כל אותו הלילה עד שיהיה אור היום. אומר, גם ליל ראש השנה, אם אתה יכול להביא 10 לומדים לבית שלך, תשלם להם מבעוד מועד שיעסקו בתורה כל הלילה, כי בזה זוכה ומזכה. דהה בלב אחי כתב הרב חמדת ימים, דהשרב לאדם שלא ייתן שינה לעיניו, לחסות תחת כנפיו יתברך כל הלילה, ללמוד איש איש לפי השגתו, כי בוודאי דברי התורה הם המבטלים ומחלים קוצים מן הכרם, ואין שטן ואין פגרה. זאת אומרת, יש עניין גם לעשות בברית מילה בראש השנה. ליל הברית גם עושים ברית יצחק. תקשו, איפה עונג יום טוב? אם אני ישן בלילה, אם אני ער בלילה, אני מצטער. נתנו על זה פה שיעור שלם, שגם בליל שבת, אם רוצים אדם, רוצה לאדם לעשות ליל הברית ארוך כל הלילה, רשאי לעשות, ודיברנו על זה מפי ספרים וסופרים, דיברנו על זה בעריכות גדולה מאוד. והנה לך גם פה הרב זכר דוד כותב, שגם בליל ראש השנה יש עניין להיות ער בלילה, לעסוק בתורה בליל הברית. זה לעניין הזה. לגבי מילה ביום הכיפורים, ולגבי ליל המילה ביום הכיפורים, גם ברית מילה ביום הכיפורים, גם ראוי לעשות לו שמירה. הרי אין שטן, ואין פדרה, הגמרא אומרת ביום הבדפחף, הרי הוא בורח, לא זו בלבד. בפרקי דרב אלעזר כותב שהוא בא ומסנגר על עם ישראל, הסמך מם בעצמו הולך ומסנגר על עם ישראל, לא כמו בראש השנה, כי בראש השנה, הזוהר הקדוש כותב בשופטים דף רשע עיני עמוד א', בראיה מהמנה, שריבונו של עולם הם חטאו, והוא בא לקטרג. מה עושה הקדוש ברוך הוא אומר לו? תשמע, אתה טוען טענה, אתה צריך להביא עדים. מי העדים שלו? הוא הולך להביא את השמש והירח. באה השמש, מעיד. באה הירח, אין, הוא לא מוצא אותו. למה? תקעו בחוד השופר, בכסל לא מחגן. מי זה השמש? זה התפארת. היא באה ומקטרגת. אבל הלבנה לא מקטרגת. היא איזה סוד המלכות. היא עולה למעלה, ולא הזוג בבלת שהיא לא מקטרגת. אומר הזוהר הקדוש, היא באה ומסנגרת. אומר הקדוש ברוך הוא, אם כך, אין לך שני עדים. אם אין לך שני עדים, אז העדות לא קשרה. וככה הוא מפיל אותו, זורק אותו מכל המלרגות. זה בראש השנה. אבל ביום הכיפורים, ביום הכיפורים אין שטן, לא רק שאין שטן ואין פגרה, אתה לא צריך לעשות שופר וכל מיני דברים לבטל אותו. פשוט, במציאות אין שטן ביום הזה. ולא זו בלבד, אומר הזוהר הקדוש, שהסמך מם עצמו עומד ומה? מסנגר, כך כותב פרקי דרב אליעזר. אף על פי כן מעריך הרב זכר דוד ממודנה, בפרק עין ג' במאמר שלישי, בפרק עין א' כותב שסוף סוף עדיין יש איזה כתרוק קטן, וגם התינוק צריך שמירה ביום הכיפורים. תדעו לכם שברית מילה בראש השנה וברית מילה ביום כיפור זה שני זמנים מעולים ביותר. עכשיו, שונה ברית מילה מראש השנה מיום כיפור. במה זה שונה? גם בהלכה יש בו דיון מתי זמן המילה, וגם במעלה שלו. למשל, יש ספר של תלמיד המהרשל, רבנו שלמה לוריה. תלמיד שלו היה הגאון רבי שלמה בן מרדכי ממזריץ' עליו השלום. יש לו ספר נקרא מזבח הזהב בשער י"ב, יש לי אותו בבית, עמוד קפ"ז. הוא מביא שם המעשה שהיה ביום כיפור, שהיה ברית מילה,
והיה שם חכם אחד, זקן ונשוא פנים, והיה כהן. וכשנטל את ידיו לדוכן של, של, של שחרית, אז הוא נטל את ידיו ואמר, אני רוחץ את ידיי גם לכבוד הברית, כשהוא רחץ את ידיו לכבוד הברית מילה, אז הוא רחץ את ידיו בברית מילה, לכבוד הברית, הרי בשביל שיהיה נקי, אז הוא כיוון גם כן שהידיים שלו יהיו נקיות ושמורות בשביל לעלות לדוכן במוסף. כי הוא היה כהן. אומר הרב, תראו מה הוא כותב. ומפי השמועה שמעתי, מאחד שהיה כהן, הוא מוהל וזקן, הוא נשוא פנים, הוא מופלג בחוכמה ובחסידות, ונזדמנה לו מילה ביום כיפור, מה עשה אותו חסיד? רחץ היטב את ידיו קודם שמל, וכיוון ברחיצה הזו בשביל נשיאות כפיים לא להשיח דעת, בשביל שלא יצטרך עוד פעם לעלות לדוכן, הוא אומר, והיו ידיו אמונה בלכלוך דם הברית, הידיים שלו היו מלוכלכות, ולא שטף את ידיו במים להעביר את הלכלוך, וכך עלה לדוכן, ונשא את כפיו עם הדם הברית שעליו, ושיבחו כל גדולי הקהילה הקדושה בדבר זה, והעידו שתהילות לאל אותה שנה הייתה שנת אוסם, שנת ברכה, שנת הצלחה, שנת של סיעת הדשמיה, היה שפע עצום ממה שאותו מוהל היה כהן ונשא את כפיו, כשהדם שלו ככה היה והוא הראה את הדם. אתם יודעים שמורי ורבי הגאון הקדוש הרב דב קוק הוא גם מוהל וגם סנדק. כן. וכשהוא מוהל הרבה פעמים הוא לא רוחץ את הידיים שלו. הוא משאיר אותם כך. וכמה פעמים שאלו אותי, הרי מרן בית יוסף כותב בסימן רס"ח בסעיף א', שכשהמוהל מברך על הכוס הוא צריך לרחוץ את הפנים שלו, הוא צריך לרחוץ את הפה שלו. למה? אם לפי תהילתך שהפה שלך יהיה נקי, איך אתה תברך והפה שלך הוא מלא דם? זה, תזכרו את מה שעכשיו אנחנו מדברים, כי זה יהיה נפקמינה למה שאנחנו לומדים עכשיו בראש השנה. כי בראש השנה יש לנו כמה נידונים. הנידון הראשון שיש לנו לדון, מתי הזמן של הברית מילה בראש השנה? האם לפני תקיעת שופר או אחרי תקיעת שופר? צד אחד להגיד שאנחנו נמול מתי? לפני תקיעת שופר. למה? כיוון שיש לנו מצוות שופר שהיא נקראת לא תדיר לעומת הברית מילה. תדיר ולא תדיר, תדיר קודם. וכיוון שברית מילה היא תדירה יותר, בלי האור זרוע שכותב שכל אדם אדם מקיים כל הזמן מצווה, אפילו בלי האור זרוע, במציאות מצוות ברית מילה היא קיימת ותדירה יותר מאשר מצוות השופר, אז מילה תדיר ולא תדיר, תדיר קודם. באמת הגאון מבילנה כותב בביאורי הגר"א פה בסימן תפקוף פדלת, שלמה יש עניין למול קודם התקיעת שופר? בגלל תדיר ולא תדיר. והביא לזה ראיה גם הגמרא במסכת זבחים בדף צדי א' מפסח. על כל פנים, רואים מפה שיש עניין למול קודם תקיעת שופר. כותב התז בסימן תפקוף פדלת בסעיף קטן ב', שמעתי על רבי פייביש מקרקה, קרקה עיר גדולה לאלוהים, שם היה חי המגלה עמוקות, שם היה חי רבי יואל סירקיש, שם היה, היה תס בעצמו, רבנו דוד הלוי, גדולי עולם חיו באותו עיר קרקה. אומר הרב, שמעתי על רבי פייביש, שכשהוא היה מוהל בראש השנה, אז הוא מל, לפני תקיעת שופר, לא רחץ את פיו, ובעוד שהפה שלו היה בדם של הברית, בירך על תקיעת שופר ושהחיינו, כן, לשמוע כל שופר, ותקע יחד עם הדם של הברית. שואל הנודע ביהודה, בדגול מרבבה, איפה הלכה הסוגיה של החציצה? שתי שאלות, שואל הדגול מרבבה, ושערי תשובה עונה עליו, וגם אנחנו נענה עליו. זאת אומרת, יש פה בעצם טיפול גדול לטפל. האחד, לגבי זמן הברית מילה בראש השנה. שתיים, כאשר יש מוהל בראש השנה, האם זה נכון שאותו המוהל, והוא בעל תוקע, האם נכון שאותו המוהל יתקע גם כן עם דם הברית, אם דם הברית זה לא מהווה הציצה? זה בעצם הסוגיה שעכשיו אנחנו נלמד בעזרת השם. אז מרן בית יוסף באמת פותח את הסוגיה הזו עם טעם של התרומת הדשן ועם הטעם של הרוקח. אבל מי היה קודם? הרוקח. אז אנחנו נתחיל בדברי הרוקח ובדברי הגאונים. תראו מה כותב הרוקח. הרוקח כותב בהלכות יום הכיפורים,
בסימן רש י' זין. אם היה זמן, הייתי מלמד אתכם את כל הקטע שם שברוקח, שיש שם הרוק, הרבי אלעזר מגרמזיה שם מביא יסוד עצום על העניין של פסיקת הצדקה ביום הכיפורים בעבור נשמות המתים, הוא חדש שם חידוש עצום. הוא אומר שדווקא אדם שבעולם הזה היה נותן צדקה, אז אם אתה אחרי 120 כשהוא עלה, אתה עכשיו נותן צדקה לעילוי נשמתו ביום כיפור, אז הצדקה מועילה בעבורו. אבל אדם שלא היה נותן צדקה בחי חיותו, הצדקה שאתה תיתן לו זה לא יועילו. למה? כשאתה פה עושה מעשה צדקה בעבור מת, זה מעורר בעצם את הזכויות של המת במעשים שהוא עשה. אבל אם הוא לא עשה, איך אתה תועילו? אני לא מדבר עכשיו על בן עם אביו. בן יש לו כוח לעורר את אביו, אבל לא בבן שמעורר את אביו. אגב, הוא לא מחלק את החילוק הזה, זה חילוק שלי. כך כותב מפורש הספר חסידים, אם יעשו עניים שלא נתנו צדקה, אז הוא כותב שעני שלא נתן צדקה, אם היה לו לב טוב, היה לו רצון לתת, גם אותו הקדוש ברוך הוא מעלה עליו הכתוב, כאילו גם כן נתן צדקה. ואני אמרתי לכם, כשדיברנו בברייתא של החיבוטה, אמרתי לכם שכתוב שם שאחד הדברים שמציל את האדם מהחיבוט זה עושה צדקה, אוהב את הצדקות. אמרתי לכם, אז מה יעשה אדם שלא נתן? אז סוף, אדם שהוא לא נותן, סוף סוף הוא אוהב לתת. אם היה לו יכולת, הוא היה נותן. כמו ביתו של רבי עקיבא, לא היה לה, היה לה רק מנה אחת, היא נתנה, אדם רוצה לתת, זה גם נחשב לו. יש לזה ראיה גם מהרוקח שם בסימן רשות זין. על כל פנים הוא כותב כך, תראו מה הוא אומר. אם הרע למול בראש השנה, מועלים אותו לאחר קריאת התורה, ואחר כך תוקעים. ואם יש מילה ביום הכיפורים, גם אחרי קריאת התורה, אחר שפוסקים צדקה. האשכנזים יש להם פוסקים צדקה ביום הכיפורים. מה עושים? יזכור, יזכור, יזכור את הנשמות וכל האלה שהם נפטרו, והסבות והסבתות. ביזכור, כל מי שהוא היה, שההורים שלו חיים, יש להם מנהג שהם לא נמצאים באותו מקום. יוצא החוצה. אני התפללתי איתם פעם אחת בראש השנה. מאיפה אני יודע? כי אני התפללתי איתם. לפני שנים, שנים, שמה, מאז, אתה יודע כמה סליחות עשיתי על זה? לא, אבל יש להם מנגינות יפות ודברים יפים. התפללתי איתם, ויש להם ביזכור, יצאנו מהבית הכנסת. אני לא ידעתי, אני נשארתי. אז אמרו לי אנשים, תגיד, אתה חי? אתה יתום? חס ושלום, מה? תראה, לא, ברוך השם, שיהיו בריאים. בריאים, תצא החוצה. פה מי שרק ההורים שלו נפטרו, נשאר. ככה הם נוהגים. אז הם מתי עושים את זה? ביום כיפור? אחרי קריאת התורה. אז אומר הרוקח, למה פוסקים צדקה ביום כיפור אחרי קריאת התורה? למה תוקעים בשופר? למה עושים ברית מילה אחרי קריאת התורה? תקיעת שופר. גם, אותו טעם הוא כותב, גם אחרי קריאת התורה. למה? כותב הרוקח, לפי שהשכינה אצל התורה. כיוון שהשראת השכינה נמצאת איפה? במקום ארון התורה, איפה שעכשיו קראנו בתורה. עכשיו השכינה נמצאת כאן. הועיל והשכינה עכשיו נמצאת כאן, שעל זה שקראנו בתורה, אנחנו רוצים להשפיע על התינוק השראת השכינה. אז כיוון שעכשיו קראנו בתורה, מיד עושים ברית מילה לפני תקיעת שופר. כך כותב רבי אלעזר מגרמזיה. אז אותו דבר לגבי ברית מילה בראש השנה, אותו דבר גם לגבי צדקה ביום כיפור. למה צדקה מיד אחרי קריאת התורה? כיוון שגם הצדקה זה עניין של השראת השכינה. ממילא את הצדקה אני נותן סמוך לקריאת התורה, לפי זה תבין, וגם בברית מילה אני עושה זה סמוך לאחר קריאת התורה. לפי זה נבין למה מנהג ישראל שכשעולים לתורה אפילו כל השנה, פה במקומות האלה לא כל כך נוהגים בזה, אבל בכל ערי, המרכז, בדרום, בצפון, וזה מנהג עתיק, שכשעולה לתורה, מה הוא עושה? שמתנדב סך מסוים לבית השם. בחוץ לארץ, או בבתי כנסיות של המיוחדים, סביון וכאלה, אז הוא עושה לך, זה 100 דולר, אומר לך, לחזן. ו-100 דולר למקום. ועוד 100 דולר, אתם יודעים לאיפה, גם כן, לכיס. אז זה השתבש שמו. זה כותב מפורש, הרוקח נמצא, שלפי הרוקח, למה אדם, מתי הזמן של ברית מילה בראש השנה?
מיד אחרי קריאת התורה. למה? כי השכינה נמצאת על יד התורה, ורוצים להשפיע השראת השכינה על התינוק, ממילא מסמיכים את, את העניין הזה של הברית לקריאת התורה. כך כותב הרוקח. רבי אהרון בן פורת, שיבדל לחיים, שואל שאלה עצומה. אם כך שהרוקח הזה צודק, אז כל שבת ושבת, מתי נעשה ברית מילה? מיד אחר קריאת התורה. למה בשבת רגילה? מתי אנחנו מלאים בדרך כלל רוב העולם? אחרי מוסף. אם זה מוהל שהוא צריך ללכת ממקום למקום, הוא מכתיב בדיוק מתי שעת הברית מילה. אבל כאשר יש לו ברית מילה אחת, אז הוא מגיע מתי? אחרי מוסף, אז עושים ברית מילה. שואל הרבי אהרון, והוא צודק בשאלה הזו, והוא זכה לכוון לקושיה של הגאון רבי יהודה עייש, גדול רבני אלג'יר, בספרו מתי יהודה פה במקום, שהוא באמת שואל שלפי הטעם של הרוקח הזה, של השראת השכינה, אינה חינמי באמת, בכל יום טוב ובכל שבת, ככה היו צריכים למול. לא רק זה, אפילו בימי החול בשני וחמישי, גם נמול לפני אשרי. תקף נטפל בתירוץ, בתירוצים על זה, אבל זה דברי... איך? ולכן? ולכן מה? אז מה אם דנים אותו? על מי השפיע? זה מה שהרוקח כותב. אתה אומר את מה שהרוקח כותב. הרוקח כותב שלמה מלים בין קריאת התורה לתקיעת שופר? למה סמוך מיד אחרי שגמרנו קריאת התורה? בגלל שרוצים שתהיה השראת השכינה. כיוון שהשכינה נמצאת בתורה, לכן רוצים להסמיך. זה דברי הרוקח. רבותיי, יש עוד הרבה טעמים. בוא נספיק אותם. עכשיו, בוא נשאל שאלה. אם אתה רוצה... אם אתה רוצה למול במקום של התורה של השראת השכינה, אז יש לנו שאלה, מה פלימו אומר? פלימו אומר בברכות ממחת. מה למדנו? צריך שיקדים ברית לתורה. למה? כי ברית ניתנה בי"ג בריתות, ואילו התורה ניתנה בשלוש בריתות. אז אתה אומר שיש עניין להסמיך את הברית מילה לקריאת התורה, הנה חינמי. אז בוא נסמיך את זה לפני קריאת התורה. למה לאחרי קריאת התורה? ככה אני שאלתי, ואני חושב לתרץ את זה כך. כשאתה הוצאת את הספר תורה, זה כבר לא כבוד הספר תורה להוציא אותו בלי לקרוא בו. זה לא כבוד של תורה להשאיר ספר תורה בלי שקראו בו. ועוד, לא דומה הקדושה שמאירה לפני שקראתי בתורה, לבין הקדושה שאחרי קריאת התורה. מה הראיה לזה? ראיה פשוטה. מתו משמד איזה חכמי ירושלים, ככה רגילים להסביר. אנחנו אומרים בקדושה, יש לנו הבדל בין הקדושה של שחרית, לבין הקדושה של מוסף. אנחנו בני ספרד, ובני אשכנז, אלה שהולכים לפי נוסח ספרד, אותו דבר. בשחרית אומרים נקדישך ונעריצך, במוסף אומרים כתר. בני אשכנז שהולכים לפי הגרא, הפרושים, הם אומרים נקדש את שמך בשחרית, ובמוסף אומרים נעריצך ונקדישך. יש גרסאות נעריצך ונקדישך, לא משנה. מתי הם אומרים כתר? פעם בשנה, רק במוסף של יום הכיפורים. ויש בזה טעם, וכשנדבר בענייני קדושה, בקוף חפי, תעיינו שם ממש בעזרת השם. על כל פנים נחזור פה, קוף חף דלת, קוף חפי. למה שמתם לב שיש הבדל בנוסח? נקדישך ונעריצך. כנועם שיח, סוד שרפי קודש, המשלשים לך קדושה. מה אנחנו אומרים פה? נקדיש אותך ונעריץ אותך כמו שמקדישים אותך. כלומר, בקדושה של שחרית, מה אנחנו אומרים? שעם ישראל מקדיש ומעריץ את הקדוש ברוך הוא, כמו שהמלאכים שרים ומקדישים ומעריצים אותו. זה כתוב בתפיל... זה אנחנו אומרים כל שבת בקדושה של שחרית. אבל בקדושה של מוסף מה אנחנו אומרים? כתר יתנו לך אדוני אלוהינו מלאכים המוני מעלי מעמך ישראל כבוצה מפה יא
אחד, כולם קדושה לך ישלשו. זה הניגון של ימים נוראים, אתם יודעים. כתר יתנו לך, זה מיוחד של ימים נוראים. יש העתיקו אותו גם לשבתות רגילות, אבל זה הניגון הירושלמי המקורי של יום כיפור וראש השנה. אז כתר יתנו לך, השם אלוהינו, מלאכים המוני מעלה, עם לך ישראל קבוצי מטה. בשחרית אנחנו אומרים שעם ישראל מקדיש ומעריץ את הקדוש ברוך הוא כמו שהמלאכים משוררים ומעריצים. אבל בקדושת כתר אנחנו אומרים שאנחנו יחד עם המלאכים מצטרפים איתנו. כתר יתנו לך מלאכים המוני מעלה עם עמך ישראל. המלאכים מצטרפים בשירה שלהם לשירת ישראל. מה ההבדל בין שחרית לבין מוסף? אומר רבי יוסף חיים זוננפלד בשם חכמי ירושלים, בשחרית עדיין לא קראנו בתורה. אז במוסף כבר קראנו בתורה. בשחרית שקודם לפני קריאת התורה, אז אנחנו כששרים, אנחנו שרים כמו שהמלאכים שרים. אבל במוסף שכבר קראנו בתורה, הנשמה שלנו הזדקחה. הזוהר הקדוש כותב שכשאדם קורא בתורה זה מעמד הר סיני. אם כך, כשקראת בתורה אתה בבחינה של מעמד הר סיני, כבר עם ישראל הגיעו לדרגה שכשהם שרים, מלאכי השרת באים ומצטרפים לשירה שלהם. לפי זה למדנו לתרץ את מה ששאלנו. שאלנו, פלימה אומר שתורה ניתנה בשלוש בריתות, וברית מילה ב-13 בריתות. אז בוא נקדים את הברית מילה לקריאת התורה. תשובה, אנחנו רוצים להגיד למול דווקא אחרי קריאת התורה. למה? כי אינו דומה השראת השכינה לפני שקראנו בתורה לאחרי שקראנו בתורה. וזה מה שאנחנו אומרים בעניין הזה של הטעם של הרוקח. זה עניין אחד. עכשיו, כל שכן לפי מה שכותב הזוהר הקדוש בלך לך בדף צדי ב' עמוד ב', שהשכינה עצמה היא באה להשרות מקדושתה בברית מילה, וראינו דברי הלבוש ברס המחה, את המעבר יבוק במאמר אתר הענן כתורת פרק ה', לכן הספורנו כותב בפרשת ועירה, ודיברנו בו גם סדרה שלמה של שישה שיעורים לגבי הכנת הכיסא של אליהו, שכשמכינים כיסא של אליהו בברית, זה בשביל השראת השכינה שבאה לשם. אז ממילא אנחנו רוצים שיצטרף הערת השכינה שבאה להשפיע בברית מילה, שמזה הטעם, אחד הטעמים שבה אנחנו עומדים בשעת הברית מילה, אנחנו רוצים שזה ישפיע גם כן בברית מילה, לכן אנחנו מחכים דווקא אחרי קריאת התורה, ואחרי קריאת התורה, אז חזל הצטרופה ברית ותורה. בא רבנו גרשון מאור הגולה, ורבי יהודה החסיד, והעתיק אותם רבנו האור זרוע, רבנו יצחק מבינה בסימן רש עיני. שבוע שעבר למדנו את האור זרוע בסימן רש עין וב, ונתנה תוקף. זה הסימן האחרון. אז עכשיו סימן רש עין, סימן אחד לפניו. אם יש למול נער בראש השנה, אמר אבא מרי רבי יהודה בן רבי קלונימוס, בשם מרנה ורבנה רבי יהודה החסיד, בשם רבי שמואל החסיד, שאמר בשם רבנו קלונימוס הזקן, בן רבי יצחק, בן רבי אלעזר הגדול, שאירה במגנצה מילה בראש השנה, ושאלו את הקדושים אשר בארץ, המה את רבנו גרשו מאור הגולה, ואת רבנו שמעון הגדול בן רבי יצחק, ואת רבנו יהודה הכהן שעשה ספר הדינים, ורבנו יהודה הגדול שהיה ראש למארגים, כי היה שם הריגה גדולה, ושאר בני הישיבה הקדושה, ומתי הורו למול? אחר קריאת התורה וההפטרה קודם שהתקעו בשופר. למה? הרוקח כתב הטעם בשביל שהשכינה נמצאת בתורה. בא אור זרוע וכותב טעם אחר. אמרו טעם, אנחנו אומרים בתפילת מוסף של ראש השנה, אנחנו אומרים קודם כל לא אומרים בתפילה, וקיים לנו אדוני אלוהינו את הברית ואת החסד את השבועה שנשבעת על אברהם אבינו בהר המוריה, ותראה לפניך עקדת יצחק שעקד אברהם את הסבונה על גבי המזבח. אז קודם כל ברית, ואחר כך עקדה. אז הברית זה רומז לברית מילה, ועקדה זה זכר לאלו של יצחק, כמו שכתוב בגמרא בראש השנה דף ט"ז. ועוד מה אנחנו אומרים בחתימה במוסף? ועקדת יצחק לזרעו היום תזכור ברחמים ברוך אתה השם. זוכר הברית, מיד מה אומרים? אתה נגלה את הבנן כבודך. אז מתחיל השופרות, ומה אתה חותם?
שומע כל תרועת עמו ישראל ברחמים. אז אומר, מה אתה רואה מפה? קודם כל אתה אומר את העניין של הברית מילה, ואחר כך מה אתה אומר? את העקדה. לכן קודם כל תוקעים לכן קודם כל מלים ברית, ואחר כך תוקעים בשופר. קודם ברית מילה ואחר כך עקדה. והרבה מבני הישיבה הקדושה היה קשה בעיניהם לעקב תקיעת השופר כל כך בשביל המילה. כך מספר מי, האור זרוע. אומר לו, לא, רצו לדחות את הברית. אמרו לו, נגמור את התפילה, אחרי שנגמור את התפילה, אז נעשה ברית מילה. בא אליהם רבנו גרשום מאור הגולה, ואמר, אתם לא מקבלים את הטעם שאמרתי לכם קודם ברית ואחר כך שופר? יש לי עוד טעם. אם לא ברית יום, עם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. דורש את הגמרא בנדרים, דף למד ב', ודומה לזה יש גם בפסחים דף סמך ח' עמוד ב', אלמלא מילה לא נתקיימו שמיים וארץ, שנאמר אם לא ברית יום אבל חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אמר להם, אם אין מילה אין שופר, כי אם לא היה בכלל ברית מילה אז לא היה שום מצווה ולא היה שום דבר. נמצא של כל קיום העולם זה בגלל הברית מילה. על כוכך, כיוון שכל קיום העולם זה בגלל הברית, ברית מילה קודמת. אגב, תדעו לכם שבשאלות ותשובות מארנח למד מזה הלכה, כשהתינוק חולה והוא התרפא ביום למד א', והוא בכור, האם תעשה עכשיו פדיון הבן או ברית מילה קודם? אומר המארנח, קודם תעשה ברית מילה, ואחר כך פדיון הבן. למה? כי אם אין מילה, אין פדיון. אם אין מילה, אין שופר. אז קודם כל תעשה ברית מילה, ואחר כך תעשה תקיעת שופר. באו הגאונים, וגם הם, כך כותב מי, האור זרוע, כל זה מה האור זרוע, וכותב, שמצאתי סמך לדבריהם בתשובת הגאונים, למי? לרבנו גרשום מאור הגולה, ולרבנו יהודה בעל הדינים, ורבנו יהודה ראש הנהרגים, כל אותם אלה השמות הגדולי העולם, שחיו במגנצה לפני כ-900 שנה, 800 שנה, תראה מה הוא כותב. מצאתי בתשובת הגאונים, רבנו אלעזר בן רבי יהודה, ורבנה קלונימוס הזקן ישרום מבן רבנה שבתאי, אגב, שם הוא כותב שבתאי בלי א', מה ידוע במחלוקת בשמות גיטים. בבואו למדינת גרמייזה, לאחר פטירת רבנו יעקב בר יקר. רבנו יעקב בר יקר מתי חי? לפני רשי. רשי עצמו מביא אותו בפירוש שלו בעירובין דף דלת. רשב"א מביא אותו בכמה מקומות, גם בפסחים, גם בבטרה. תוספות הביאו אותו בעירובין דף עמוד ב', כל מי שלמד הלכות תשעה באב יודע, רבי יעקב בר יקר. מעשה היה בתשעה באב שחל בשבת ונדחה ליום ראשון וחל ברית מילה. הביאו תוספות, תוספות שמץ ברובין על הדף, דף מם עמוד ב', והיה שאלה, לא, והיה שאלה האם למול האם לאכול או לא, ורבי יעקב בר יקר אמר להם, תאכלו עכשיו אחרי חצות היום, כי זה יום טוב שלכם. מי היה מעשה? רבי יעקב בר יקר. יש אומרים שהוא מרבותיו של רשי, יש אומרים שלכן הוא זכה בתלמיד כמו רשי, הרי שני גרסאות, מי היה מטטא את האם אבא של רשי או רבי יעקב בר יקר. אבל אסור להחליף בין, יש ראשונים תראו, הם כותבים רי בר יקר. לפעמים רי בר יקר זה רבו של הרמב"ן, זה רבנו יהודה בן יקר. פה אנחנו לא מדברים בדור של הרמב"ן, אנחנו מדברים כמעט 200 שנה לפני הרמב"ן, כמעט 150 שנה, זה רבי יעקב בר יקר, או לפני רשי, ורשי עצמו מביא אותו, רשי. אז תראו, זה רבי יעקב בר יקר. שאלו אותו על זה, והוציא חותם עדות קודש, היה לו כתב יד מדברי הגאונים, ואמר, שאלה הזו שנשאלה ברומי, שאל מר שלמה היצחקי, בן רבנה מרנה רב נתן גאון שחיבר את ספר הערוך, ומר רבי דניאל אחיו, ורבי אברהם אחיו, ומה השיבו? שנשאלה השאלה הזאת בית רבי יחיאל גאון, זה אבא שלהם, האם כשחל ברית מילה בראש השנה מתי מלאים את התינוק? והשיב להם בשם רבי יעקב גאון, שהוא היה ראש הישיבה ברומי, מנהג אשר להיות מילה סניף לקריאת התורה ותקיעת שופר. פה כבר כותב טעם אחר. ארוכח כתב את הטעם, למה? בשביל השראת השכינה שנמצאת בתורה. האור זרוע כתב הטעם הראשון, למה? בגלל שקודם כל ברית מילה ואחר כך תעקדה. טעם שלישי כתב האור זרוע, אם אין מילה אין שופר. עכשיו אנחנו מגיעים לטעם רביעי וחמישי כבר. טעם רביעי, למה? שלהיות המילה סניף לקריאת התורה ותקיעת שופר. זאת אומרת, לשים את זה באמצע, כי אין מה שאילתות כותב שלמה נר חנוכה, מזוזה מימין, חנוכה משמאל, להיות מוקף במצוות. אז אני, מתי אני מל?
הנימל בין קריאת התורה לבין קריאת שופר, להיות מוקף בין המצוות, להיות, או אפשר להגיד שהפירוש שלו כך, או להיות מוסניף לתורה, כמו מצווה גוררת מצווה כזאת, להיות נטפל לתורה. יכול להיות שזה הפירוש, אפשר שזה הפירוש, אפשר שזה הפירוש. טעם חמישי, כותב האור זרוע, ועוד, וזה הגאונים. במצווה מן המובחר להקדים מילה בהשכמה מצד, זריזין מקדימין למצוות. כך דרשה הגמרא, וישכם אברהם בבוקר, גמרא בפסחים דף דלת עמוד א', ואין נכון לאחר הגמרא תפילה. הרי קיים עלם אנחנו, יש ראיה מהגמרא במנחות סמכת עמוד א', שזריזין זה עד חצות. מעלה, יש מעלה מהבוקר, אבל זריזין, הלכות זריזין, בהגדרה של זריזין מקדימין למצוות, עד חצות היום זה נקרא זריזין. ממילא, כאשר אנחנו מתפללים בראש השנה, כותב האור זרוע, פעמים שמעריכים הרבה בתפילות, מעריכים הרבה בסליחות, בפיוטים, ואז נמצא שכבר עבר חצות היום. כבר הגיעה שעה שמינית. אם הגיעה שעה שמינית, עבר חצות היום, הפסעת הזריזים מקדימים למצוות. לכן נהגו למול קודם תקיעת שופר, מצד זריזין מקדימין למצוות, והמאחר מצוות מילה כל כך, הוא מוסיף, נראה במצוות מילה בזויה עליו. לכן נכון להקדים להיות תחופה בין קריאת התורה לתקיעת שופר. טוב, אז לפי דבריו שזריזין מקדימין למצוות, אז נעשה את זה עוד קודם לפני קריאת התורה? לא, יש סדר של התפילה. מתפללים, קוראים בתורה, קוראים, עושים את ההפטרה, ואחר כך עושים את הברית מילה. וכך כותב גם רבנו ישראל מקרמש בהגאות השרי, בראש השנה פרק א' סימן ה', שבראש השנה מלים בין קריאת התורה לתקיעת שופר. כמה טעמים ראינו עד עכשיו? חמישה טעמים בראשונים, גאונים. מה הטעם שמלים בין קריאת התורה לתקיעת שופר? טעם אחד, כדי שהקדוש ברוך הוא יזכור לנו את ברית אברהם שקדמה לעקדת יצחק. טעם שני, שהעולם עומד בזכות ברית המילה, שאם לא היה ברית מילה, לא היה שופר. כן? לפי זה נבין, לפי הטעם השני הזה, נבין את המנהג שכותב אותו רבי חיים פלאג'י. רבי חיים פלאג'י כותב ברוח חיים ביורד הארץ המחדה. אני כתבתי על זה מאמר ארוך, בסייעתא דשמיא לפני שנים, על רבי חיים פלאג'י הזה. כותב שכשיש עת צרה, לא יבוא ולא יהיה. אתם יודעים שכשיש עת צרה יש הרבה מנהגים. דוגמה, התימנים למשל. פתח, תיק כלל של התימנים. מאיפה אני יודע? כי אני אוהב, אני תיק כלל, ואני אוהב הכל. אז אני גם תיק כלל, אני גם עיינתי שם. תיק כלל זה סידור של התימנים. תכלל. תקרא שם בתכלל הזה, אתה יודע מה כתוב שם? ויברך דוד, תפילה רגילה של יום חול. תסתכל למטה, תורת אבות למטה, אומר שם, יום בעת שרה נוהגים בתמון לפתוח שערי האכל מי ויברך דוד עד השתבח. יום חול רגיל בשעת שרה היו פותחים את האכל. אז זה הבאתי רק דוגמה. אותו דבר פה, אומר לך, הרבה רבי חיים פלאג'י, כשיש עת צרה, אז החסד לאלפים אומר שטוב להגיד י' ג' מידות בשעת הברית מילה. לפני כ-40 שנה לערך, לא היו אומרים י' ג' מידות בכלל בברית מילה. אני שאלתי זקנים, חכמים, מקובלים, כל הדור הקודם, שאלתי המון. ולא היו אומרים, זה דבר שהוא בעשרות שנים האחרונות, בגלל כל האינטפדות והצרות וזה, זה נכנס, וטוב שאומרים י' ג' מידות בשעת ברית, כי זה שעת רצון. כותב רבי חיים פלאג'י, ואם יש לך שופר בשעת הברית מילה, דבר איתך על יום רגיל, טוב לתקוע בשופר בשעת ברית מילה בעת צרה, שתועיל, הם יאמרו י' ג' מידות, ואתה תתקע בשופר, וכל שכן אם המוהל יתקע, אז הוא ככה יועיל להציל את עם ישראל מאותה הצרה. מה יומתק? כי מה אמרנו עכשיו? אם אין מילה, אין שופר. יבוא השופר ויחריז. ראינו בכמה מקומות בתלמוד. דוגמה למשל, ראינו בסנדרין, דף זיין, הגמרא אומרת שהשופר הוא נועד להכרזה. ראינו בשבת למדהר, ראינו בגיטין דף סמך, בכמה וכמה מקומות בתלמוד, ביומן נ"ה כתוב שהיה 13 שופרות בבית המקדש. תוספות כותבים שהשופר הוא נועד להכרזה. כשאני תוקע בשופר, מה אני מכריז ואומר בשעת הברית? אם אין מילה,
אין שופר. אז ריבונו של עולם, תזכור את הברית מילה, תזכור את הזכות של הברית. לפי זה יפה מאוד. ועוד טעם שלישי ראינו, כיוון שמצוות מילה הצטוו בעם ישראל קודם שהצטוו בתקיעת שופר. טעם רביעי, עוד טעם ראינו שבתשובות הגאונים כתוב שרוצים שהברית מילה תהיה מסונפת לקריאת התורה. ועוד טעם ראינו מצד זריזין מקדימין למצוות. בא רבנו גרשום במאור הגולה, בתשובותיו סימן למד ב', גם בתשובות רשי סימן ממא', ובתשובות תרומת הדשן בסימן רס המחבר. וכותב, כולם כותבים, שכך נראה עיקר, שבראש השנה קודם מלין, ואחר כך תוקעים בשופר. למה? הסדר הוא, קודם ברית אברהם, אחר כך עקדת יצחק, מי היה לפני מי? קודם כל אברהם נולד, ועשה ברית מילה לעצמו, ואחר כך היה עקדת יצחק. לכן קודם כל מלים, ואחר כך עוקדים. כך כותב גם בשאלות ותשובות בנימין זאב סימן ראש למדלת, רבנו בנימין בן מתיתיה. מה הוא כותב? הוא אומר, מעשה היה בקהילת קודש ארתה, הוא אומר, באיפה שהוא היה גר, היה מקום, נולד ילד בראש השנה, נהיה ויכוח סוער בבית הכנסת. מתי עושים את הברית מילה? האם בסוף התפילה, או בראש השנה, או אחרי תקיעת, או אחרי קריאת התורה? ואני הייתי המוהל. כך מספר רשות בנימין זאב. הרבה גדולי ישראל היו מועלים, תדעו לכם. הרבה גדולי ישראל. דוגמה, מרן הבית יוסף. בפלא, שאין לזה אפילו רמז בבית יוסף. אז מאיפה אני יודע שאני אומר שהוא מועל? יש ספר שנקרא תיקון יששכר. כולם מכירים את הספר הזה? מהמנהג של ט"ו בשבט, מהמגן אברהם בקוף למד א' בהלכות נפילת אפיים. ואני מכיר את הספר בפני עצמו, יש לי אותו. יצא במהדורה חדשה. זה בן דורו של מרן הבית יוסף. רבי יששכר בן סוסן, היה מחכמי המערב, שבא לצפת, והיה באותו הזמן דור דעה של מרן הבית יוסף. והוא מספר סיפור, באגב, בתוך מה שהוא מדבר, בענייני עיבור השנים וכל זה, כשלמדתי הספר הזה, יום אחד אני רואה שמה, ומרן מהריקה, רואה, היה מוהל אצלנו בשבת. יש לך ראייה מפורשת שמרן הבית יוסף היה מוהל. ואיך הוא היה מועל בשבת? לא מלאים בן ראשון בהתחלה בשבת. על כוכח שהוא היה מועל מרן הבית יוסף. אז הוא כותב, הבנימין זאב כותב, והייתי אני המועל, ורציתי למול אותו בין קריאת התורה לבין קריאת שופר. והיו אנשים מעקבים על ידי, וגברה ידי. זאת אומרת, היה שם ויכוח. ומלתי אותו בין קריאת התורה לבין קריאת שופר. ואחר כך תקעו בשופר, ויש לזה ראייה מתשובות הגאונים. טעם של זריזין, מצד של זריזין, בוא נקדים אותו יותר מוקדם. אז כותב הבשוט בנימין זאב, אתה לא יכול, כן? אז הוא אומר כך, אם כי בימים אחרים של כל ימות השנה, ממתינים עד אחר גמר כל התפילה. הוא אומר, שמה, למה אתה עושה את זה? כדי שיתקבצו כל העם. לא כולם הגיעו, אז לכל הפחות שיבואו לברית. הוא אומר, אבל בראש השנה, אומרת הגמרא בראש השנה למד בית עמוד בית, שלמה אתה מחכה בתקיעת שופר הרי לשלוש שעות? למה? כי כבר, בשביל שכל העם כבר יבואו לבית הכנסת. הוא אומר, לכן בראש השנה שכל ישראל הם בבתי כנסיות, אין נכון לאחרה. זאת אומרת, לפי דבריו באמת, למה שכבודו שאל, שבאמת זריזים מקדימים למצוות, הנה חינמי, היה צריך באמת למול בהתחלה. הוא אומר, בכל הימים טובים, למה אני מל? למה אני מל בסוף התפילה? כי אנשים באים אחר כך. אבל בראש השנה כבר הם נמצאים, הם נמצאים, אז ממילא מלאים אותו בזמן. גם, כבר אני גם מתייחס לזה. אחרי זה הוא לבן מוסף, אחרי קריאת התורה כשמזכירים את הנשמות, ולאחר המילה אומר אשרי. הוא אומר, אף על גב שאין ראיה כל כך לדבר, זכר לדבר מיום כיפור יש לזה. עכשיו יש לדון, אז עד פה זה הטעמים שראינו. אני אוסיף עוד שני טעמים קצרים, ואז נבוא ליישב את הקושייה מצד הרוקח. מצד זריזין ישבנו. מה מצד מה שהרוקח כתב לגבי השראת השכינה? אז אני אוסיף שני טעמים. טעם אחד שעלה בדעתי בסייעת הדשמיה, לפי מה שרבנו הרי כותב בפרי עץ חיים בשער השופר פרק ה. ומי שלא מכיר את זה משם, מכיר את זה מה בערב. שרבנו הרי אומר, הלשון שלו, רבנו הרי כותב שאדם צריך בראש השנה להראות שהוא מפחד מהדין, ולא לחשוב שנגמר. והנה, כבר הבטוחים והכל בסדר. ורבנו הרי אומר שם, שמי שלא בוכה, סימן שנשמתו הוא לא ממקום טהור. נמצא שבראש השנה, המעלה של הבכייה, יש לה מעלה גדולה מאוד. כמה בכייה המעלה גדולה שלה? כמה רבותינו בתלמוד ובזוהר הקדוש, במקומות רבים דיברו בזה, כל שכן
בראש השנה, בכי בראש השנה, כמה הוא חשוב. ומער חוק, ומעיד שם מערם פפיר השקוטד, על, על רבנו הארי, שרבנו הארי היה בוכה כל התפילות. הרי הפוסקים פלפלו מתי מותר לבכות. האם בשחרית, במוסף, בלילה, ביום, תראו זכר דוד ממודינה, למסקנה, על פי הקבלה, כל התפילות. אפשר שדנים אותו באותה שעה. זה הגרה במעשרה והיישובים, אם יעורר את עצמו או לא יעורר את עצמו, כידוע יש בזה כמה יישובים וכמה תירוצים, וזה נושא בפני עצמו. על כל פנים, יוצא שיש עניין של בכי ביום ראש השנה. כאשר הרי התינוק בוכה ביום ראש השנה בשעת הברית, בכלל בברית רגילה, כמה אנשים אתה רואה שבוכים? המון. אני רואה. אומר לכם, אני שם לב שאנשים כשהתינוק בוכה, יש להם חמלה, יש להם חנינה, כשהתינוק בוכה, אתה רואה אנשים תופסים את ה-י"ג מידות, אומרים אותו בהתעוררות, אפילו יש כאלה מורידים דלמה, אני ראיתי כמה פעמים כשמלתי, אנשים שהיו על ידי, ממש בכו, לא רק הסנדק, אפילו אלה שהיו, סנדק תגידו מתרגש מהמעמד, מהזה, גם אלה שמסביב, קול של תינוק יכול לעורר את האדם לחמלה, והרי שעת הבכי של התינוק, זה בכי הוא שעה שלו גדולה מאוד כידוע, כך כותב במובה, בעולות אפיים, ועוד ידוע מאוד, בשבת קופלמד העריכו ששעת, כך כותב הסבא קדישה אלפנדרי, ששעת הבכי של התינוק כל השנה בשעת ברית היא מעלה גדולה מאוד. כי אתה שומע תפילת כל פה, פה גמטריה מילה, פה היי, כך כותב הרוקה. אז ממילא, הזל הצטרופה, כאשר אני אמול את התינוק לפני התקיעת שופר, יתעורר כל אחד ואחד לבכי בשעת בכי התינוק, וגם מי שלא ברחי בשעת הבכי של התינוק יתעורר לבקש רחמים, ואפשר שידונו אותו באותה שעה, ויזכה שבשעה הזו שדנו אותו והוא בכה, אין דנים את האדם אלא לפי מעשיו שבאותה שעה. ועכשיו הרי הוא משתתף בברית מילה, והתינוק בוכה והוא חומל עליו, ואתה בוכה איתו ואתה מתפלל, ממילא תהיה מרוצה בדין. לכן אפשר לומר שמלים קודם תקיעת שופר, ככה אפשר להגיד. על זה אני אספר לכם סיפור יפה. היה מעשה בזמן בעל הלבושי מרדכי וינקלר, היה גאון עולם. בזמן פטירתו, בחודשים שלו האחרונים, נחלש מאוד. היה זקן וחלוש. אני זוכר, הייתי הולך הרבה פעמים לראות את הרב אוזנר, עליו השלום. וכל פעם היה מגיע, בפרט שהיה מגיע בירושלים, כל שנה הוא היה מגיע לירושלים בבין הזמנים של חודש אב. אז הייתי הולך לראות פה בשבט הלוי, בגוש 80. כל שנה היה מגיע לפה. אני זוכר שבפעם הראשונה שהלכתי לראות אותו, הייתי בטוח שאני הולך לראות איזה אדם גבה קומה, אתה יודע, בתמונות איך שהוא נראה, בשבט הלוי, 10 חלקים, ביום אחד גיליתי כשבאתי, הוא היה נמוך קומה, ועשו לו שם שורה, אני אומר לכם, הוא רץ! הוא רץ! היה עוד שהיה בזקן בגיל 90, רץ! גם כשהיה בגיל 100 הוא רץ! את השליחני לילד זקנה, רץ כפשוטו, לא הלך מהר, רץ! תראה איזה... כמה אדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא? לא הפיליפיני ולא ההודי, אצלנו השכנה. שבת הזאת, וואי וואי, מה שעשה שם עובד זר. מה זה, איזה צעקות, איזה דברים. אחר כך כשיצאתי למנחה, אז יצאתי עם הילדים, אז שמחו אותה. אז היא אמרה, חבל לא באתם בבוקר כשהוא צעק עליי, איזה צעקות. בטח, פחד פחדים. לא פעלת שתכני לי את זקנה, כי חלות כמחיל תעזבני. אז אמר מעשה היה עם הלבושי מרדכי בחודשים האחרונים שלא היה זקן, חלוש. התלמידים נטלו את השעה. אמרו לו, כבוד הרב, האם פעם ראית את אליהו הנביא? השיב להם הרב לבושי מרדכי בחיוב, כן. כבוד הרב, מה ראית? מה הוא אמר לך? גילו אליהו, מה אמר לך? ראיתי את אליהו הנביא עם מלבוש נאה מלא מלא משבצות, הבגד שלו. ואז הוא אמר לי, אתה רוצה אני אראה לך משהו? אמרתי לו, בטח. ואז הוא פותח משבצת, בום, נשפך שם ים של דמעות. ואז הוא פותח עוד משבצת וממנה עוד דמעות, ועוד משבצת ועוד דמעות. ואני שואל אותו, אליהו, מה זה הדמעות האלה? אמר לי אליהו הנביא, אלו הדמעות שעם ישראל בוכה על הצרות והאיסורים שלו. אלו הדמעות שהקדוש ברוך הוא סופר ומונה בבית גנזיו מהדמעות של אלו שנהרגו על קידוש השם. אלו הדמעות שאדם בוכה על חורבן הבית, כמו שכותב הרשש
במוסר שלו של ראש השנה, שנוהגים לומר אותו ביום הראשון של ראש השנה, שאדם מבקש על השכינה, מבקש על בית המקדש. אמר לו על משה מרדכי, כבוד הרב, כבר אנחנו כבר קרוב ל-2,000 שנה בוכים, מה לא התמלא? אומר לו, בוא תראה, יש פה עוד כמה משבצות, עדיין לא התגמרו להתמלאות. כשהם המשבצות האלה התמלאו בדמעות של ישראל, באותו העת אני אבוא לבשר את הגאולה. תראה מה זה מעלה של דמעות שאדם בוכה, וכל שכן שאדם, אז אדם בוכה אומר, איפה הולכים הדמעות שלי? יש משבצת, חביבי, אצל אליהו הנביא, יש לו שם המשבצות, ששם נמצאים הדמעות, ולא תחשבו. עכשיו, עוד אפשר להוסיף גם, שכיוון שהוא יום הדין, אז על כן תבוא זכות המילה, גם כן קודם תקיעת שופר, ראש השנה זה יצחק אבינו, זה ראש השנה, הוא נימול לשמונה. מה קודם? הוא נימול לשמונת ימים, או העקדה שהייתה בגיל 37. לכן קודם כל ברית מילה, ואחר כך תוקעים בשופר. וכך כותב מרן הבית יוסף, מרן למסקנה, הוא כותב שבראש השנה מלין בין קריאת התורה לתקיעת שופר, וככה הוא פוסק להלכה. תו קוף פדלת סעיף דלת, מלין בין קריאת התורה לתקיעת שופר. תראה כמה טעמים גדולים יש פה בפוסקים. בא שהוא דברי מלכיאל ושואל שאלה. איך אתה הגרא כותב מצד, הרי מה אמרנו שהגרא אומר? מצד תדיר, שהברית מילה היא תדירה קודם למה? לשופר. הוא שואל קושיה עצומה. הנה, למדתם עכשיו מסכת סוכה. מה כתוב במסכת סוכה? כשאתה מגיע עכשיו חג סוכות, מה אתה מברך? קודם שהחיינו? או קודם כל אתה מברך על או קודם כל אתה מברך לשב בסוכה? קודם כל אתה מברך לשב בסוכה, ואחר כך שהחיינו. מה תדיר קודם? שהחיינו? או לשב בסוכה? או, אם שהחיינו קודם, אז למה קודם כל אתה מקדים את לשב בסוכה לשהחיינו? אלא מה, כיוון שזה מצוות היום, דבר שהוא חובת היום, הוא קודם אפילו לתדיר. ממילא שואל הדברי מלכיאל, למה הגרא כותב שהמילה קודמת לשופר? בגלל שהמילה היא תדירה קודם, הרי השופר זה חובת היום. אם השופר זה חובת היום, כמו לגבי סוכה אני אומר שלשב בסוכה אני מברך קודם שהחיינו, אותו דבר גם לגבי שופר אני אגיד, קודם שופר, שזה חובת היום, ואחר כך מילה. מתרץ הדברי מלכיאל, חבל לא שאית בפונוביץ' אתה, הייתי שם אותך, היית יוצא, וואי וואי וואי, מה היית יוצא אם היית לומד בפונוביץ'? כותב הדברי מלכיאל את התירוץ שלך, יפה, כיוונת, ראש מבריק. אומר הדברי מלכיאל, הרי השופר עצמו, מה אני אומר, חובת היום? הברית מילה זה גם חובת היום. כיוון שזה יום השמיני. ואם לא נימול, אז הוא נענש. אם לא נימול, אז יש לו קראת. לפי הרעבד, הוא לא מחכים לגיל 13. לפי הרעבד, האדם עובר בקראת מיד ביום הראשון שלו נימול. איך זאת אומרת? מאחרי היום השמיני. לפי הרמב״ם, אז אחר כך. לפי הרעבד, לא. כל יום שמיני, שלא אתה לומל, אחרי יום השמיני אתה עובר על איסור קראת. אז ממילא זה גם חובת היום. אם זה חובת היום, ממילא זה עדיין נכלל בהגדרה של תדיר ולא תדיר, כי המילה קודמת לשופר. דבש. אתה דבש וגם הפירוש הזה דבש. עכשיו, לגבי השאלה שרבי אהרון שאל, ששואל רבי יהודה עייש, גם אני זכיתי לשאול את השאלה הזו, שלפי הרוקח שאומר שקודם כל מלין, למה? בגלל השראת השכינה שנמצאת בתורה, נכון? ככה ראינו. שכיוון שיש השראת השכינה, לכן קודם כל מלין, ואחר כך תוקעים בשופר, אז ככה נעשה, כל שני וחמישי, כל שבת, כל יום טוב. באמת זה הערה חזקה מאוד, וככה באמת כותב רבי יהודה עייש, שלפי הטעם של הרוקח שהשכינה אצל התורה, אין טעם לחלק בין ראש השנה לבין שאר ימים טובים. אבל לפי מה שכתב האור זרוע, שיש חשש שיעריכו בתפילות, ואז יש בעיה של זריזין, אז ניחא דבשאר ימים טובים אין עיכוב כל כך כמו בראש השנה, כי בראש השנה יש לך תקיעת שופר, בראש השנה יש לך דרשה, ולפעמים הדרשה מתארכת של הרב, והוא דורש ואומר מוסרים, ואומר התעוררות, ואומר דברי כיבושים, וטוב לומר דברי כיבושים. אומר, אז זה לא מתארך כמו בראש השנה,
לכן טעם הלבוש לא יספיק, דמקן הקדים המילה לקראת התורה, לכן צריכים לתרווי, הוא טעם הרוקח וגם הטעם של הזריזין, ושניהם עולים בקנה אחד. ואז הוא כותב, מי הוא אין נוהגים כן אפילו בראש השנה, ולעולם ממתינים מלמול עד החג גמר כל התפילה, ואף כששב, ואף כשהם מלים בבית הכנסת. כל הראשונים, מה אתה קורא? קראנו עכשיו, הבאנו ראשונים, מלין בין תקיעת שופר, בין קריאת התורה לבין תקיעת שופר. בא מתי יהודה יש וכותב? לא. אתה יודע מתי מלין? סוף התפילה. לא כמו מרן. הוא יחיד בזה, הוא לא יחיד בזה. כנסת הגדולה כותב. כך כותב רבי דוד משרקי, גדול רבני תימן, לפני כמעט 300 שנה. בעל שאלות, בעל ספר רבי שתילי זיתים. על אור החיים, גאון הגאונים היה, גאון הגאונים. יש גאון מבריק בפתח תקווה, לקח את כל השתיל הזיתים והפך אותו לשוטינשטיין, הפך שמה עקר הרי הערים ותחנן זה בזה. באמת ספר מתוק, ספר נפלא. גם הוא כותב שהמנהג שלהם בתימן, בצמאה, שמלים אחר סיום התפילה. איך נתרץ את זה? אז אפשר להגיד כך, בזמנם את התימנים אני עוד אני יכול ליישב, את המתי יהודה קצת זה עוד יותר קשה. את התימנים אני יכול ליישב כי הם היו מלים בבית ולא בבית הכנסת. וכיוון שהיו מלים בבית הכנסת, ללכת ולחזור, ללכת ולחזור, זה תרחד הציבור הבטרתי. גם תרחד הציבור של המתפללים פה, גם תרחד הציבור הזה של מתפללים אחרים. כי תראה, המניין שלנו פה זה לא כמו המניין של למעלה. כל אחד הוא מעריך בשום בצורה מסוימת או מעט בצורה אחרת. זאת אומרת, אתה לא יכול להשוות את המניינים כולם לאותה שעה. לכן מה אמרו? שמלים בשעה פלונית בבית. וגם, לא היו מעריכים עד חצות היום. זה, תיישב את התימנים. אבל את רבי יהודה אייש, מה תיישב? אז באמת, יש מהפוסקים שרוצים לחלק בין עם הברית מילה בבית הכנסת לבין עם הברית מילה בבית. כל מה שהשולחן ערוך כתב והראשונים והגאונים אמרו, זה דווקא למי שנוהג למול בבית הכנסת, וטוב למול בבית הכנסת. הרשב"א כותב שנוהגים למול בבית הכנסת. כתבתי בזה תשובה ארוכה, שרוב הראשונים אומרים שהמנהג הפשוט היה למול בבית הכנסת. לכן הזכר דוד ממודינה כותב בשם אליה זוטה, שלמה מלים לפני מוסף? כי הבני אשכנז נוהגים להגיד עלינו לשבח. למה אומרים עלינו לשבח הרי? כי מה אומרים בעלינו לשבח? ולא עשנו כגוי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה. בזה שאני ממול, אני לא כמו גוי. בתפילת מוסף, מה אני אומר הרי בלחש ובחזרה? עלינו לשבח! אז ממילא אומר הרב, על יזות הכותב, שלמה מלים לפני אותם? למה מלים לפני? כי לפני תפילת מוסף, בשביל להגיד עלינו לשבח, ולא שמנו כגוי הארצות. טוב, זה מתוק, זה הברקה יפה, זה סוכריה יפה. אבל סוף סוף יש, תדעו, מהפוסקים שמחלקים בין אם אדם מל בבית הכנסת, עדיף יותר אם שאלו אותך למול בבית הכנסת בין קודם תקיעת שופר. אבל אם מלים בבית, וזה לפני חצות היום, יש על מה לסמוך על הפוסקים. נכון, אתה מפסיד את כל המעלות האלה שאמרו לך פה, בפרט. לפי מה שאתה זווי בשם רבי פייביש של התקיעת שופר, אתה מפסיד כזה דבר גדול, כזה שעת רצון ורחמים, ואפילו אם המועל הוא לא בעל תוקע, הרי אתה מזכיר פה את דם הברית. אתם יודעים, יש בספר של מנהגי יהודי קורדיסטן, כותב שמה, שבכל ברית מילה, בכלל, בכללות, לאו דווקא בברית מילה שחלה בראש השנה, או ברית מילה שחלה ביום כיפור, הוא כותב מפורש שמה, בספר יהודי קורדיסטן כותב, שהרי המילה, איך שנגמר המילה, המוהל היה מרים את הידיים שלו, עוד לפני, לא מנקה אותם, לא כלום. מראה ואומר, הנה אדם הברית, הרי אדם, הרי אדם. וכל העם היו מסתכלים ומקובל בידם, שאישה עקרה, כאשר תסתכל על דם הברית, מיד היא תיוושע. נכון, נכון. וכל שכן, לפי מה שכותב האיתור, המנהיג, הבנו מהראשונים שכותבים, שהיו רוחצים את הידיים שלהם, כולם, אחרי שהמוהל היה רוחץ, דיברנו על זה, שרוחץ את הדם, כל שכן לפי מה שעזר הקדוש כותב בפרשת ויקרא דף י' ד' בהי דמה, באותו הדם של הברית, כל הדינים משתכחים, ועכשיו זה יום הדין? אתה לא רוצה לעשות, לקיים מצוות ברית מילה לפני? כל שכן שוודאי ראוי לעשות את הברית מילה לפני. לכן כמה וכמה טעמים יש, גם על פי הנגלה, גם על פי הנסתר.
עכשיו, אם תצרף את דברי רבנו הרי בשאר הכוונות שכותב, שהשופר בדף צדי זין, עמודה ד' ודף צדי ח' עמודה א', שלמה לשופר קוראים שופר, מה אומר רבנו הרי? זה הטור כותב, מה שאתה אומר. וזה המדרש כותב, שופר מלשון שפרו מעשיכם. רבנו הרי אומר, שופר, מה זה מלשון? שפירו! שהתוקע, תוקע בשופר, הפנים שלו, מה קורה להם? מאדימות! כך כותב רבנו הרי. ולכן, כיוון שהשופר, הבעל התוקע, הוא תוקע בשופר, כך אומר רבנו הרי, על שם שהבעל תוקע פניו מאדימות, וזהו שופר מלשון, שפיר! אליהו הנביא הרי הוא מלאך דם הברית, ומובא בקדמונים, מי המלאך שלוקח את התקיעות ומעלה אותם לרצון ורחמים לפני השם, זה אליהו הנביא מלאך הברית. הוא זה המלאך, כך כותב גם בספר שערי אברהם ליפשיץ, סימן כף ב', בנו של הרבי שבתאי ליפשיץ, המפורסם, בעל ברית אבות וכל זה. אז כל תודה ועוד ספרים. אז אומר ממלא, אם אני אומר שאליהו הנביא הוא, הוא המלאך שמונה על, לעלות את התקיעות, והרי הוא הרי מלמד סנגור על עם ישראל כשהוא רואה דם הברית, ממלא, יפה מאוד להגיד, שקודם כל נעשה את הברית מילה, ואחר כך מה? אחר כך נתקע בשופר. בפרט למה שרפים אשר רבי מוארי כותב, שיש שבעה אבלים בכל השופר, ואם נעשה שבעה פעמים מהאבלים של השופר, זה יצא לך 260, למה? כי הבל, כמה גימטריה? יפה, 37 זה היה הגיל של מה? של יצחק בעקדה. תעשה 37 כפול 7, יוצא לך 200, עם הכולל, 260, פנחס, כמה גימטריה 208, אליהו 52, פנחס אליהו, כמה יעלה לך גימטריה? 280, 260, פנחס אליהו, זה גימטריה רסמך. אז מותאם המנהג הזה של רבי פייבי שכותב לך לתקוע בשופר עם דם המילה. מה תעשה עכשיו עם העניין הזה של הנודע ביהוד? מה תעשה עם העניין הזה של החציצה? איפה הלכה פה החציצה? איפה הלכה החציצה? אז התשובה היא, אחד התשובות, כי חציצה הגמרא אומרת בפסחים בדף סמכי עמוד ב' וזבחים למדהי, הגמרא אומרת שם, שבח הוא לבני אהרון שערכובותיהם בדם של הקורבנות. כשהיה הדם של הקורבנות של פסח, היו פוקקים את הנקב, שהנקב לא ילך לנער, שהדם של הקורבנות לא ילך לנחל קדרון. אז הגמרא אומרת, עכשיו מה קורה? הכהנים עובדים וסוחים בתוך הדם של הקורבנות. רבותיי, זה עשרות אלפים של קורבנות. כבר מה היה שם? היו עושים שם שחייה, בריכה, עושים שם צלילה. אומרת הגמרא, והרי דם הוא דהייץ, מה עונה הגמרא? לח, כשהדם הוא לח, זה לא חוצץ. ממלא, אותו דבר גם פה, מה אומר הנודע ביהודה? הנודע ביהודה שואל, איך אתה תז כותב בשם המפייבי שזה לא חוצץ, זה כן חוצץ. אומר השערי תשובה, זה לא חוצץ, למה? כי הוא לח, ולח לא חוצץ. תוסיף לזה מה שהשערי תשובה אומר, שבכלל זה לא בגדר של דם, אלא זה רק לכלוך קטן, זה לא לכלוך גדול, איך איתיתי להגיד שהדם שלך יבוא ויתערב בשופר עצמו? זה לא מוכרח. אז ממילא, רק עניין של הזכרה, ולכן אומר, עכשיו... בסדר, סיימנו. אז לכן סיימנו, אז זה העניין הזה של השבח הוא לבני אהרון, זה יש בזה דיון שלם לגבי תלית של מוהל, או בגד של מוהל, או תלית של סנדק שהתלכלכה, או חולצה של בן אדם שהתלכלכה מהברית, האם הוא צריך להחליף את זה ואז להתפלל מנחה דוגמה, או לא, או ששבח הוא לבני אהרון, וזה לא נקרא לכלוך, אדרבה. טוב, זה כבר עוד דבר, קדוש ברוך הוא יזכה אותנו, יצא לנו רבותי הלכה למעשה מפה, למדנו הרבה הלכות, אבל שני הלכות מיוחדות. נקודה אחת ראינו, כמה העניין של אמירת הסליחות בהתחלה לגבי העניין של מוצאי שבת, זה אחד. נקודה שנייה, שכאשר יש מילה בראש השנה, למול בין אחרי קריאת התורה, קודם תקיעת שופר. קדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה בקרוב, לתקע בשופר גדול לחירותנו, וסנת לקבץ גלויותנו, גולה שלמה ורחמים במהרה בימינו, אמן ואמן. חבוד, כבוד ידידנו הגאום, ראש הכולל, רבי יוסף. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו.
שבוע הבא בעזרת השם גם